מבחן מעט חורף 2002, שאלה מספר 1. במעגל הנתון סוגרים את המפסק S ומחכים עד שכל התופעות מעבר חלפו. במצב זה, בסעיף א' שואלים מהו שיעור המתח על התקיע הקבל C. בסעיף ב' שואלים כמה אנרגיה אגורה בקבל. בסעיף ג' שואלים כמה אנרגיה אגורה בסליל. עכשיו פותחים את המפסק S ושואלים בסעיף ד' מה יהיה המתח על הקבל הרבה זמן אחרי שתופעות המעבר חלפו. נפתור את התרגיל. בסעיף א' שואלים מה יהיה מתח הקבל אחרי שתופעות המעבר חלפו. כאשר סוגרים את המפסק S, מתחיל לזרום זרם במעגל במסלול הבא. הזרם יזרום ממקור המתח דרך הנגד R1, דרך הנגד R2 ויסגור את המעגל למקור מתח E. הסליל מהווה קצר כאשר תופעות המעבר חלפו, ולכן המתח על קבל C יהיה בעצם המתח של נגד R2. לכן המתח על קבל C יהיה שווה לפי כלל מחלק מתח למתח VR2, ששווה למתח על שני נגדים הטוריים R1 ו-R2, כלומר E, כפול הנגד שעליו אנחנו מחפשים את המתח, כלומר R2, לחלק לסכום הנגדים, כלומר R1 ועוד R2. המתח E נתנו לנו 28 וולט, כפול R2, 600 אום, לחלק ל-R1 ועוד R2, כלומר 100 ועוד 600 אום. זה ייתן לנו שהמתח הנגד R2 וגם על הקבל C יהיה שווה 24 וולט. בסעיף ב' לשאלה מבקשים לחשב את האנרגיה בקבל. האנרגיה בקבל W שווה ל-C כפול V בריבוע K2, כלומר קיבול הקבל כפול המתח עליו בריבוע לחלק ל-2. הקבל קיבולו 100 מיקרופרד, כלומר 100 כפול 10 בחזקת מינוס 6, כפול המתח 24 וולט שמצאנו בסעיף א', בריבוע, לחלק ל-2. נקבל אנרגיה של 0.0288 ג'אול, שזה שווה גם ל-28.8 מילי ג'אול. בסעיף ג' מבקשים לדעת מה כמות האנרגיה בסליל. הזרם בסליל הוא גם הזרם במעגל הטורי, ולכן לפי חוק אום זה שווה למתח חלקי R total. המתח במעגל 28 וולט לחלק לשני נגדים טוריים 100 ועוד 600 אום ייתן לנו שהזרם הוא 40 מילי אמפר. לכן האנרגיה בסליל שווה ל-L כפול I בריבוע K2, כלומר השראות הסליל כפול הזרם דרכו בריבוע לחלק ל-2. השראות הסליל נתונה לנו 1.8 הנרי כפול הזרם שחישבנו 0.04 אמפר שהם 40 מילי אמפר בריבוע לחלק ל-2. נקבל שהאנרגיה בסליל 1.44 מילי ג'אול. בסעיף ד' שואלים מהי המתח על התקיע הקבל לאחר שפותחים את המפסק S ומחכים הרבה זמן עד שתופעות המעבר יחלפו. לאחר שפותחים את המפסק, הקבל פורק את מטענו במעגל שבמקביל אליו, לכן דרך נגד R2, ולכן המתח של הקבל בסוף יהיה מתח 0 וולט, מכיוון שהוא פרק את כל מטענו.